דיברנו שבוע שעבר, משבשים את המערכות. לשבש מערכות. כל דבר קטן שמישהו רוצה להגיד, בשניות יודעים איזה המון אנשים, ובשניות דוברים על זה הרבה, ואתה יודע, זה עובר חלילה. אנשים לוקחים זבל, מסננים זבל, לוקחים זבל, מחזירים זבל, מסננים זבל, מחזירים, מסננים, צוחקים, ושבוע שבת עשה, בליל שבת בשולחן, איזה סרטון, קטעים בשבת, זה הדור. זה הדור. דרך אגב, גם בחילונים, פעם אני זוכר, מה זה פעם? 15 שנה, רב שייקה. 15 שנה, מה זה? כלום. 15 שנה, מה זה? זה כערב עין. רב שיבר, לפני 15 שנה הייתי בגן הסמינר של חילונים. אתה יודע איזה הקשבה הייתה? עכשיו, גם אז בכלל לא הייתי מספר בדיחות. הייתי אז ג'יהאד האיסלאמית. חבר, התקשרו להם מהחמאס, והוא ישמע, יש לך גריזמה. וואלה, אתה מתאים. וואלה, חבר הזמן. סיפרת לכם הליקופטר? סיפרתי הליקופטר או לא? זה נקרא 9 בסולם, הליקופטר. היה שני ערבים באו לבן גביר, יש מצב שסיפרתי את זה, נראה לי... סיפרתי, זה היה, סיפרתי, סגר. לספר או לא לספר? טוב, לא אספר. בקיצור, רבי, בוא נמשיך הלאה. מי שיודע שספר את זה אחרי זה לחבר שלו, חבלנו על הזמן. שני ערבים באו לבן גביר. אני בעצמי לא יכול לעצור את זה. אמרו לו, וואלה, בן גביר, וואלה, אתה אמרת, אתה לא נגד מחבלים, אתה לא נגד ערפים. אתה אוהב ערפים, יש לך רק בעיה מחבלים. אתה אוהב ערפים? אמרו להם, כן. בצלאל ואני... אמרו לו, אנחנו רוצים להצטרף לצה"ל. אמר להם, טוב, מה אתם רוצים להיות שם? אמרו לו, וואלה, אנחנו מאוד אוהבים הליקופטר. אמר להם, אתם יודעים הליקופטר? שנים אנחנו בהליקופטר. שנים בהליקופטר, נשמח להיות בהליקופטר. לא יודע למה הוא האמין להם. העלה אותם בהליקופטר. 10 דקות בהליקופטר, הוא רואה שזה זז עקום. הוא רואה, אתם יודעים, זה מזכיר לי, איזה ערבי אחד עלה לנקות מטוס. היה לנקות מטוס, פתאום רואה חוברת. החוברת ללאמרי. להמרת המטוס, לחץ על הכפתור הכחול. הוא לוחץ, וואלה, זה נוסע. להרים גובה, לחץ על הכפתור האדום. הוא לוחץ, וואלה, אני מרים גובה. וואלה, אני דייס. וואלה, אני לא מנגן, וואלה, אני דייס. פאטה, תשמע מזה, תהיה גיאבי. בקיצור, להגביה עוד, לחץ על הכפתור הכתום. וואלה, הכתום, וואלה, אני בשמיים, וואלה, אני בערים, בשמיים. טוב, רבותיי, אחרי 20 דקות הוא רצה לרדת, אז הוא רצה לדוב, וואלה, אני חייב לנחות, אז הוא מדפדף דף, ואז הוא אומר, לנחיתה, העיר חוברת מספר 2, להשיג בחנויות הנבחרות. וואלה, אני נראה לי, אני עומד למות, מה אני עושה? התקשר לפיקוח. וואלה, אני חייב עזרה. אמר לו, כן, בבקשה, מי אתה אומר? אני אחמד בן סלימה. אני באמת, בטעות, לא יודע, באתי לנקות, פתאום זה עף. לא יודע מה קרה פתאום, כן, אני מנקה עם הזבונג'ה. עם הזבונג'ה, אני פתאום רואה תספי בברונג'ה, אני למעלה. אמר לו, בבא, אומר, וואלה, אני חייב עזרה, תעזרי לי. אני אעזור לך, שנייה, מה אתה רואה? אומר, 500 מטר, אני רואה הר מולי. אני אעזור לך, תעזרי לי, כן, עמוד על רגליך. נו, וחזור אחריי. התגדל והתגדש, שמי רבה. הוא אמר את זה, ותהי נשמתו, צורה בצורה מפתחות. בקיצור, עבודי, חבל. הערבים ביקשו, בן גביר, להיות בהליקופטר. טוב, הליקופטר. עולים בהליקופטר, אחרי 10 דקות שההליקופטר הולך עקום, פתאום פאח התרסק, והערבים מתפזרים בכל מיני מקומות בעולם. בן גביר ממש מצחיק לראות מה קורה שם, מה, סיבת המוות, כי סיבת האירוע הזה, התאונה, מה, קרה כאן משהו. אז בכל דבר כזה יש קופסה שחורה. מוציאים את הקופסה השחורה, ואז שומעים למה זה קרה, ואז שומעים את אחמד אומר, וואלה סלים, וואלה, נהיה לי גר בו, חבא את המאוורר למעלה. חבר'ה, זה נקרא 9, כן חבר'ה, זה נקרא 9 בסולם, זה 9, זה נקרא, זה למשל בדיחה של נקרא 9 בסולם. זה חזק, זה יפה, לא, זה לא 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, זה פיטוסי, זה דברים כאלה, זה, פינוקיו, זה, 10, תשאיר אותו ב-10, זה, לאט לאט, פעם ב, כן, תגיד שרוב בישראל, עד כאן. אז אני חוזר שוב פעם.